מגדלי הענוי תובנות. אז ראינו בשקף הקודם איך להזיז 5 דיסקיות ימינה, מזה אפשר להסיק איך להזיז אותם שמאלה, דיברנו על פתרון ל-4 דיסקיות ו-3 דיסקיות, והראינו איך אפשר מכאן והלאה להמשיך ל-6 דיסקיות ו-7 דיסקיות וכמה דיסקיות שנרצה, אבל בינינו כל זה לא נתן לנו שום תובנה אמיתית לאיך פותרים את הבעיה. מה המהלכים שצריך לעשות? באמת, לא איך אני בונה אותם, אני יכול עכשיו לאט לאט, אם אני רוצה להזיז 10 דיסקיות, לעבור מ-5 ל-6, מ-6 ל-7, מ-7 ל-8, מ-8 ל-9, מ-9 ל-10, ואני יודע איך להזיז 10 דיסקיות, אבל זה לא באמת, אני לא באמת מבין ויודע, אני רק יודע איך לעשות את ההליך המכני הזה ולהגיע לתוצאה. אז בואו ננסה למצוא כמה תובנות מתוך הפתרון הזה. ואם מסתכלים על הפתרון, אנחנו כבר עשינו 3, 4, 5, אפשר לנסות ולהכליל, קודם כל רואים שבכל ההזזות האי-זוגיות, זזה הדיסקית הקטנה ביותר. מכיוון שתמיד אנחנו מכפילים את הפתרון שלנו, ובעצם 6 דיסקיות יהיה להעתיק פעמיים את הפתרון של 5 עם עוד משהו באמצע, אז גם הפתרון של 6, בכל המהלכים האי-זוגיים, הדיסקית הקטנה ביותר היא זאת שזזה. ואם זה ב-6 זה יקרה ב-7 וכו' וכו', לכן זה תמיד יקרה. תמיד, בכל הזאת האי-זוגיות, הדיסקית הקטנה ביותר היא זאת שזזה. לא רק זה, אלא שהיא גם זזה תמיד לאותו כיוון. כן, כאן היא זזה במקרה ימינה. וברור שזה ימשיך להיות תמיד באותו כיוון, כי אני חוזר, הפתרון הבא של 6 דיסקיות יהיה מורכב משכפול של 2 פתרונות של 5 דיסקיות. ולכן, באותו כיוון, אם זזו באותו כיוון ב-5 דיסקיות, אם זזו גם באותו כיוון ב-6 דיסקיות, וכו וכו. לכן התובנות הראשונות שיש לנו כאן זה שבכל הזאת האי-זוגיות, הדיסקית הקטנה יותר זזה, והיא תמיד זזה לאותו כיוון. מה שאנחנו עדיין לא יודעים זה לאיזה כיוון להזיז אותה, ימינה או שמאלה, ומה קורה בזזות, במהלכים הזוגיים. כן, מה קורה באי-זוגים אנחנו יודעים, מה קורה בזוגים אנחנו לא יודעים. אז בואו ננסה להבין. בואו נחזור לחידה שלנו ונעשה את זה עם 3 דיסקיות שיהיה פשוט וקטן. שמתם לב שככל שמספר הדיסקיות עולה, גם מספר המהלכים עולה. אז נשאר עם 3 דיסקיות, כי זה המקרה הפשוט. ושוב, ככלל, אנחנו מתחילים מהמקרים הפשוטים ועולים למקרים היותר מסובכים. במקרה שלנו, מקרים פשוטים זה כשאין קטנה, כשיש מעט דיסקיות. ונרשום את התובנות שלנו, בכל ההזזות האי-זוגיות זזה הדיסקית הקטנה ביותר, והדיסקית הקטנה ביותר זזה תמיד באותו כיוון, ואנחנו נניח לרגע שהוא שמאל. צריך עוד לחשוב לאיזה כיוון היא באמת צריכה לזוז, אבל בואו נניח שהוא שמאל. ובואו ננסה להבין מה קורה במהלכים הזוגיים. אז קודם כל, מהלך ראשון היא צריכה לזוז שמאלה, אז היא זזה שמאלה, זה תנה ביותר. עכשיו אני במהלך זוגי, המהלך השני. צריך לבצע מהלך, ולא עם הדיסקית הקטנה, הדיסקית הקטנה זזה רק במהלכים האי-זוגיים. אבל כפי שנראה לנו פה הרבה ברירה, כי יש לנו עמוד שעליו למצוא שתי הדיסקיות, מספר 2 ומספר 3, ועמוד ריק. לכן המהלך היחיד שאפשר זה לקחת את הדיסקית הזאת ולהעביר אותו לכאן. אז אין הרבה ברירה. המהלך הבא הוא מהלך אי-זוגי, לכן הדיסקית הקטנה תזוז שוב שמאלה, ושוב צריך לבצע מהלך שהוא לא עם הדיסקית הקטנה, וגם כאן אין הרבה ברירה. המהלך היחיד שאפשר לבצע עכשיו הוא לקחת הדיסקית הגדולה ולהעביר אותה לפה. ושוב אנחנו במהלך אי-זוגי, תור הדיסקית הקטנה ביותר לזוז והיא תזוז, ועכשיו צריך לבצע מהלך, מהלך הזוגי, מהלך מספר זוגי, המהלך השישי שלנו, אם אני לא טעיתי בספירה, ושש זה זוגי, מהלך שהוא לא מהלך של הדיסקית הקטנה ביותר, וגם כאן אין הרבה ברירה. על העמוד הזה יש את הדיסקית המספר 2 הבינונית, על העמוד הזה יש את הדיסקית הגדולה, מכיוון שהחוק של המשחק, אני מזכיר לכם, לא מאפשר לשים דיסקית גדולה על דיסקית קטנה ממנה, אז אין לו ברירה אלא להעביר את הדיסקית הקטנה לדיסקית הגדולה. דרך אגב, זה מראה שתמיד לא תהיה ברירה. כי העמוד שעליו נמצאת הדיסקית הקטנה ביותר, הוא כמובן לא משחק. ובשני העמודים האחרים, אם שניהם ריקים פתרנו את החידה ולא צריך עוד מהלך, אז לא יכול ששני העמודים האחרים ריקים. אם אחד מהם ריק צריך להעביר, אין ברירה אלא להעביר מהעמוד הלא ריק אל העמוד הריק, כי אי אפשר להעביר מהעמוד הריק, כמובן אין עליו כלום. אז אם אחד מהעמודים ריק, מעבירים מהעמוד הלא ריק אליו, ואם שני העמודים לא ריקים, אז צריך להעביר את הדיסקית הקטנה ביותר אל הגדולה ביותר, אסור להעביר להפך, אז אין ברירה. אף פעם לא תהיה לנו ברירה. אז בעצם אנחנו יודעים שבכל הזאת האי-זוגיות, זזה הדיסקית הקטנה ביותר, היא תמיד זזה באותו כיוון. לאיזה כיוון אנחנו עוד לא יודעים, ואת זה אני אשאיר לכם כחידה, כמו שאמרתי, לפתור בסוף.
ובהזזות הזוגיות יש תמיד רק אפשרות אחת להזזה, אז אין הרבה אפשרות. אז בעצם כדי לפתור את החידה של מגדלי הנוי, בכל המהלכים האי-זוגיים, ראשון, שלישי, חמישי וכו', מזיזים את הדיסקית הקטנה ביותר, תמיד לאותו כיוון, לאיזה כיוון, את זה אני משאיר לכם לברר, ובהזזות הזוגיות עושים את המהלך היחיד שהוא אפשרי, שהוא לא המהלך של הדיסקית הקטנה ביותר. ואז אם נעשה לפי הסדר את המהלכים האלה, פתרנו את החידה. אז בעזרת זה שהלכנו בשלבים, התחלנו מחידות קטנות של N שווה 3, עברנו ל-N שווה 4, עלינו ל-N שווה 5, הצלחנו למצוא כמה תובנות שעזרו לנו לפתור עכשיו את החידה בצורה כללית. עכשיו אנחנו יודעים, אם ייתנו לנו N דיסקיות על עמודים, אנחנו יודעים איך להעביר את כל הדיסקיות האלה עמוד אחד שמאלה, או עמוד אחד ימינה.